האריה שחשב שהוא כבשה. כתבה ריקי זקן. אריה קטן טעה בדרכים, ובדרכים מצאו אותו הכבשים. דוהרות בעדר אחד אין נינוחות. אספו הכבשים את האריה הטועה וגידלו אותו במרעה. האריה גדל החשוב שהוא כבשה. בתוך העדר קיבל תחושה שהוא שייך. באחד מן הימים אל עדר הכבשים הגיע אריה זקן. ובין הכבשים הבחין באריה המסכן. בוא חברי, הוא אמר לאריה המפוחד, רק אריות פועלים לבד. לקח אותו לנהר והראה לו את דמותו הנשקפת במים. אינך שייך לעדר הכבשים, אריות לבד פועלים, עם עדר אינם צועדים. שמח האריה לגלות שאיננו כבשה, כי אם מלך החיות. הודה לכבשים הקטנות מכל ליבו, והמשיך שמח לדרכו.